שלום, אני עזריאל. ואני דנה. אנחנו Gold for Cash. השירות של Gold for Cash הוא הוגן, בטוח ואמין. הוא מיועד לאנשים שרוצים למכור זהב וכלי כסף, ולקבל כסף מזומן ביד ובמקום. מתקשרים אלינו. אנחנו מתאמים פגישה ומגיעים אליכם, או למקום שבו נוח לכם להיפגש. אני בודק ומעריך את הזהב וכלי הכסף, שוקל את הפריטים ומציע לכם תשלום על פי מחירי השוק המעודכנים. הכל בשקיפות מלאה ובאווירה עסקית טובה. התשלום הוא במעמד הקנייה, במזומן, לא זיכויים, מזומן, ביד ומיד. Gold for Cash, קנייה של זהב וכלי כסף. Gold for Cash, כוכבית 4556. חנויות רבות וסוחרי זהב מציעים מזומנים בתמורה לתכשיטים שלכם. אבל האם זה אמיתי? הלכתי לחנות תכשיטים ליד הבית עם כל שרשראות הזהב שברשותי. לאחר שהעריכו את הסחורה, הכריזו הסוחרים שיוכלו להמיר את השרשראות רק בתכשיטים אחרים. איזה רמאות. Gold for Cash היא הדרך הרווחית והבטוחה ביותר להמרת הזהב והתכשיטים הישנים שלכם לכסף מזומן. אני לא צריכה ללכת לכל מיני חנויות, הם באים אליי הביתה, רואים את התכשיטים, הרבה יותר בטוח. Gold for Cash, קנייה של זהב וכלי כסף. Gold for Cash, כוכבית 4556.